משט החופש לעזה, שיצא לפני כחודשיים מנורווגיה וחלף על פני עשרות נמלים באירופה ובצפון אפריקה, נעצר היום על ידי חיל הים, כ-50 מייל ימי מחופי עזה. גם אני הייתי במשט ולקחתי בו חלק במשך 3 שבועות בחודש מאי. עד לדקות האחרונות עוד שמרתי על קשר עם חבריי במשט, אך כרגע הקשר איתם עבד. אי הידיעה קשה לי אישית, כי מדובר בחברים וחברות, פעילי שלום, אנשים שכמוני מאמינים במאבק לא אלים. במהלך המשט קיבלו את פנינו בכל נמל פעילות ופעילים מקומיים, יחד עם נציגי הקהילה הפלסטינית. בכל נמל נפגשנו עם פוליטיקאים, ובמהלך כל המשט שמרנו על קשר עם פעילים ופעילות בעזה, שממתינים לקבל את הספינות ואת פני הפעילים. על הספינות יש חומרי חבישה ותרופות המיועדות לתושבי עזה. המשט נעצר כאמור בלב ים, במים הבינלאומיים. מדובר בספינות זרות, אזרחיות, לא חמושות, שלא מהוות כל סכנה. על כן, מדובר בשוד ים, במעשה פיראטי, בעבירה על הדין המריטימי הבינלאומי, בדיוק כמו שהסגר על עזה אינו חוקי ואינו אנושי. כמו בעבר, סביר להניח שצוות המשט יילקח לנמל אשדוד, והמדינה תעשה הכל על מנת לגרשם במהירות האפשרית.